גמד הפעמונים, כתבה ריקי וקן. לילה אחד זה קרה, רציתי בתוך חלום מתוק להיעלם, אך לא הצלחתי להרדם. פעמונים קטנים מנגנים, פעם באוזן שמאל, פעם באוזן ימין. פעמונים קטנים מנגנים, מניין פעמונים הלילה, מניין מגיעים. פעמונים נעימים, מי זה בא בניגון? פעמונים. והניגון ערב לאוזני, לאוזן שמאל, לאוזן ימין. הפעמונים קופצים, לא הצלחתי להרדם, לחשתי, היי מישה, איכן אתה? תצא. גלה מדוע באת, ומה אתה רוצה? אור קטן נדלק, לאפלת חדרי, מצאתי גמד, על הכתף שלי. הגמד מחזיק פעמונים, ביד שמאל וביד ימין. הוא קופץ מכתף לכתף, זה נראה לי מעייף. היי גמד נחמד, עצור ביקשתי, כי פיהקתי, כן, עייפתי. והגמד הנחמד עצר, רק הפעמונים המשיכו לנגן. באוזן שמאל ובאוזן ימין. ואת מה שקרה אחר כך אינני יכול לספר. מצטער מפני שהגיע הבוקר.